לעזור לאחר צריך לדעת. מי שרוצה לעשות טוב שיטיב רק עם אלו שמבקשים עזרה. לא התבקשתם, אל תעזרו, נקודה. יש סיפור על הנוצרי הטוב שהעביר את הזקנה את הכביש, למרות שהיא בכלל לא רצתה לעבור. זכרו שרק האדם עצמו יכול לבקש עזרה. ללא הסכמתו הוא עלול לחוש שחודרים לפרטיות שלו באלימות, תוך ניצול הקרבה אליו ולהגיב בתקיפות. אנא, לימדו שלא לשפוט ולא להעביר ביקורת, כן. גם ביקורת בונה אינה לגיטימית אם לא התבקשה. כנ"ל לגבי מתן עצות ללא הסכמתו של המקבל. האמונה שלכם שזה בסדר רק מפריעה להקשיב לכאב של השני. כך תוכלו להישאר חברים שלו. איך? אתם מוזמנים לשאול אותי. לשיחת ייעוץ ללא תשלום, רשמו אני בפרטי ואחזור אליכם. תודה על ההקשבה. שיהיו לכם חיים מאושרים. לסרטונים נוספים, אנא ייכנסו לדף היוטיוב שלי.